בקיץ של 2012 ובקיץ שאחריו ביקרתי וצילמתי במוזיאון בתי האוסף לתולדות צה"ל. בתקופת הטורקים שכנה כאן תחנת הרכבת בקו יפו-ירושלים. אחרי הקמת המדינה, המקום שימש כמתפרה צבאית וארכיון. בשנת 88 אורגנה כאן תערוכת נשק השלל, ובשנת 91 נחנך המוזיאון. החוויה של הליכה בחום הלוהט וצפייה בכמות העצומה של כלי הנשק צבועים באפור, ועומדים מסודרים לפי נושאים בין הביטנים השונים, הזכירה לי שזהו מוזיאון ולא מחנה צבאי. כאשר התחלתי להסתכל על לוחיות המידע שמוצמדות לכלי הנשק, הבחנתי שהרבה מאוד מהם הם נשק שלל תוצרת ברית המועצות. הטריק של הפיכת נשק האויב לשלנו גרמה לי להרגיש לא כל כך בנוח כי הוא נראה כל כך פשוט. נזכרתי בשנים הראשונות שלי כילד מהגר רוסי בירושלים, ובקושי שלי להפוך לישראלי. מעבר לזה, הכמות הרבה של כלי השלל נתנה לי להרגיש כאילו שמתכנן התצוגה מנסה להכניס אותי כמבקר למצב חרדה כדי שאני ארצה להרגיש מוגן על ידי צה"ל גדול וחזק. בדיעבד אני תוהה, מדוע המוזיאון איננו מראה את הכלים הכבדים של צה"ל ובכך מייצר איזון בתצוגה? לאחר מכן, ביקרתי בביתנים שמוקדשים לחילות השונים, וניסיתי לדמיין איך ההיסטוריה של המדינה מיוצגת דרך נקודת המבט הצבאית. המקומות בהם הופתעתי היו הביתנים שהוקדשו למלחמות השונות. אני עדיין שואל את עצמי, מדוע מלחמת ששת הימים מוצגת ביחד עם אוסף האקדחים? בשלט המידע בכניסה מצוין שהאוסף נתרם על ידי יהודי העולם לצה"ל כעזרה במאמץ המלחמתי. כאשר הסתכלתי על השלטים שמוצמדים לאקדחים, לא יכולתי למצוא סיפורי תרומה, אבל כן מצאתי את אגף האח"מים, והרושם שנוצר היה שכמעט כל נשיא במדינת ישראל קיבל לפחות אקדח אחד במתנה. אז איך הידע של סוגי הכדורים השונים מרחיב את ההבנה ההיסטורית של המבקר? ומדוע החייל שמחזיק שופר רוכב על סקייטבורד? הביתן בו הרגשתי את משק כנפי ההיסטוריה מוקדש למלחמת העצמאות. למרות הכיתוב על מחסור החמור באמצע הלחימה, הגודל של המידע מהעתקי העיתונים העביר משהו מחוויית החרדה הקיומית שאפפה את המדינה. ואז ביקרתי בביתן הרמטכ"לים ושרי הביטחון. תגזיר חייל הדיקטה האפור הענק נראה לי מגוחך, כאשר הבנתי שעיטורי הגבורה ממוקמים באזור המפשע. הראש שלו כמעט נוגע בתקרה, וחצי העיגול שממוקם בקודקוד הזכיר לי יותר מכל את ההילה של קדוש נוצרי. אבל ללא ספק, גולת הכותרת של חוסר המודעות של המתכננים הייתה בביתן שמוקדש לאגף האפסנאות. שילוב בובות התצוגה הלבנות יצר את הרושם שכל החיילים הם אשכנזים. העמדה שלהם ביחד גרמה לי לתהות כיצד הם קשורים אחד לשני ולתצוגה בכלל. חוויית הגודל של המוצגים גרמה לי לחשוב מה ההיגיון שעומד מאחורי ארגון התצוגות במוזיאון. הגודש הזה יצר אצלי תחושת בלבול וניכור, כאילו שהמקום מיועד לאותם מבקרים, מביני עניין אשר יודעים מראש את ההבדלים בין כלי הנשק השונים, ומטרת הביקור עבורם היא להתענג על האסתטיקה של אותם מכונות, וכנראה להתעלם מפוטנציאל ההרג שלהן. הפעם היחידה בה המוות מומחש זה בשרידים של המשוריין שפרץ את המצור על ירושלים, והאפשרות להסתכל דרך אותו חלל פעור עוררה בתחושה סוריאליסטית של הסתכלות לעבר העולם הבא. מוזיאון ההגנה על שם אליהו גולומב ממוקם בתחילת שדרות רוטשילד. המקום נפתח לציבור כמוזיאון בשנת 1961. חלק מהדירה המשוחזרת של משפחת גולומב נמצא בקומת הכניסה. להפתעתי, הרהיטים התקופתיים לא שייכים למשפחה. חלק מהחלונות הדירה צופים לפינת הזיכרון לחללי ההגנה שנמצאת במבואת המוזיאון, ומייצרים יחס בין הנצחת הנופלים לזיכרון המשפחה. בחדר ההנצחה לזכר אליהו גולומב נמצא המודל
של הבית המקורי מחופה בזכוכית. החופה מייצגת עבורי את המוזיאון שהופך את הבית וההיסטוריה לנראים אבל לא נגישים. סצנת הפתיחה בתצוגת הקבע מוקדשת לארגון השומר. רוב חברי השומר היו מהגרים ממזרח אירופה, ובתצוגה הם לבושים בבגדים של ערבים, מה שמייצר בלבול מסוים לגבי זהותם. השומר עומד ליד גזע של עץ תמר, אשר הובא במבצע סודי על ידי שליח התנועה הציונית מעיראק, כדי שאפשר יהיה לשחזר את הנוף התנ"כי בפלסטינה. מהר מאוד הבחנתי שתצוגת הקבע בנויה מהרכבה של תגזירים שלקוחים מצילומים היסטוריים, ודמויות יצוקות בפיברגלס, יחד עם יציקות של אובייקטים ושילוב של סרטי שחזור עכשוויים, ויש בה מעט מאוד אובייקטים אותנטיים. למרות זאת, עיצוב התצוגה והחוויה הטוטלית הזאת גרמה לי לחוויה שמדמה מסע בנבחי העבר. שמתי לב שאחת הפעמים הבודדות שבהם הערבים מיוצגים באופן חזותי היא בחלק שמתאר את מאורעות 1922 עד 1929. הם מופיעים כתגזירים חסרי פנים, באים והולכים אל הלא נודע. אני חושב שחוסר הנראות של הערבים הוא מתכון לפסיכוזה קבוצתית, בה הכלל מרגיש מאוים באופן אובססיבי. לעומת זאת מאחוריהם מצאתי את הקיר עם המסכים אשר משחזר את ההצטרפות ההמונית להגנה. סוף התצוגה מוקדש לפרק של שואת יהודי אירופה, ולפני שעליתי לקומה שנייה, ראיתי את אותו השומר מסצנת הפתיחה. הרגשתי שזאת הייתה הדגמה מצוינת של הנרטיב ששלט בשנים הראשונות במדינת ישראל, שמי שלא היגר לפלסטינה עד עליית הנאצים ונלחם על הקמת היישוב היהודי, הושמד במחנות הריכוז. בקומה השנייה הבנתי שחוט השני אשר מוביל את הצופה לאורך התצוגה הוא גורלם של שתי גיבורים ראשיים. הראשון הוא איש ההגנה אשר חזר לאירופה כדי להעלות את אלו ששרדו את השואה, ונער צעיר פליט ששרד והצטרף לארגון. הופתעתי לראות שההיסטוריה מיוצגת גם כאן בעזרת זוגות של ניגודים, כמו בסצנה שמתארת את אוניית המעפילים אקסודוס. הפליטים נהדרים ומיוצגים בעזרת המזוודות על הדרגישים, כאשר חבר ההגנה עומד על הסיפון ומביט אל החוף. למרות גילו הצעיר, הנער המהגר מצטרף לכוחות ההגנה באחד מקרבות פריצת הסגר על ירושלים, ונהרג סמוך להכרזת העצמאות, ובכך סוגר את המעגל הסמלי. הוא שרד את השואה ונהרג בקרבות נגד הערבים שנשארים בלתי נראים אפילו בסצנות הקרב. מצאתי את הסיפור המסגרת הזה מקומם, כי כדי להפוך לישראלי, גם אני כמהגר הייתי אמור להיהרג בצבא. מוזיאון הלח"י על שם אברהם שטרן ממוקם בשכונת פלורנטין. בשנת 1942, אברהם יאיר שטרן התחבא בדירת הגג בבניין. נתפס על ידי הבולשת הבריטית ונרצח במקום. הדירה עם ראיתיה המקוריים השתמרה, ובשנת 1991 ותיקי הלח"י הקימו את מוזיאון אשר מתמקד בסיפור חייו של אברהם שטרן ובתולדות הארגון. חוויית הביקור שלי במוזיאון התחילה בקומה השלישית, ונפתחה בצפייה במופע אור קולי שמספר את סיפור לכידתו ורציחתו של אברהם שטרן. סיפור השחזור הסוחף גרם לי להרגיש כאילו אני בתפקיד של עד להוצאה להורג. בסמוך לדירה ההיסטורית נמצא אולם ההנצחה המרשים לכלל חללי הלח"י. העיצוב החצי מעגלי של האנדרטה הזמין אותי להתקרב ולהסתכל על צילומי החללים. תוך כדי ההתבוננות בפנים והשמות, ראיתי שמרביתם היו בשנות ה-20 במותם. זאת הייתה חוויה מטלטלת, כי בזכות ההקרבה שלהם קמה המדינה. תחושת השייכות התערבבה בתחושת עצב גדול, ונזכרתי בטקסי יום הזיכרון בחטיבת הביניים ברנה קסן בירושלים. העמידה בשורות עם חולצות לבנות במגרש הכדורסל, הציפייה לספירה, שלאחריה אחד התלמידים עלה לבמה והקריא טקסט שתמיד נפתח בעסקו, והחיפוש שלי עם עצמי, למצוא שמות של אנשים שהכרתי ונהרגו באחת המלחמות. לרגע הרגשתי כאילו דבר לא השתנה, ואותו הטקס שייך לכאן ועכשיו. בדיעבד, חוויית ההנצחה הייתה החוויה הכי חזקה בביקור במוזיאון הלח"י. אחרי זה ירדתי לקומה השנייה,
בה מתוארות פעולות הארגון בשנים 1942 עד 1948. גם בקומה זאת, החלק שהכי קל היה להתחבר אליו היה סיפור התאבדותם של ברזני ופינשטיין בכלא המרכזי בירושלים בשנת 1947. חוויית הצפייה העצימה את תחושת החוב המוסרי להמשיך את מסורת ההקרבה העצמית למען המולדת. שאר התצוגה מבוססת על המחשות, מודלים והרבה מאוד סלוגנים על הקירות. התצוגה מדגישה את גבורת היחיד כנגד הבריטים ולאחר מכן הערבים. ההיעדרות הכמעט מוחלטת של מוצגים מהתקופה גרמה לי לתהות האם זה חלל תצוגה היסטורי. או אולי הוא מתפקד יותר כמרכז מבקרים. בנוסף לזה, בעידן בו מציאות מדומה נמצאת מעבר לפינה, המחשות האלו והמודלים נראים כשריד אנכרוניסטי לתקופה שזה עתה חלפה. לעומת זאת, הסלוגנים על הקירות נראים כאילו הם נלקחו מתוך החינמון ישראל היום. מוזיאון היסטורי מציג דברים מהעבר בהווה כדי להשפיע על הצורה בה המבקרים בהם מדמיינים את העתיד. למרות השוני הגדול בין המוזיאונים, ומעבר לניואנסים של כל אחד לחוד, בחוויה הכוללת, המסרים נתפסו בעיניי כאנכרוניסטים והעלו בי את השאלה, מה האופק החברתי אותו הם מייצגים? והאם יש סיכוי שישראל תהפך למקום שפוי ללא רענון של המבט העכשווי שלה על העבר?